איך עובדת שיטת כתיבת השירים שלכם? וואו, כל שיר זה משהו אחר בתכלס. כל שיר קורה בקסם אחר, בצורה אחרת. כל פעם יש איזה קצה חוט, ופשוט כמו כזה מכירה סערת אסוציאציות כזאת, שכולם יושבים, כל אחד זורק משהו, מה שיוצא יוצא. איך עבדת דובום בעצם? כנ"ל, פשוט רעיונות שנזרקו לאוויר ואיכשהו זה נולד. ספציפית את הקטע של הטודובום, אמרנו שחייבים לשיר משהו באולפן, אז סתם זרקתי טודובום, טודובום. אז אמרו להיכנס עכשיו, תקליט את זה. כמה ג'ורדי עוזר לכם? וואו, אנחנו שלישייה. ג'ורדי זה... זה שליש, שליש, שליש. מי יותר חזק במילים? מי יותר חזק בלחן? אין לנו, זה כל יום אתה קם אחרת. כן, אבל מילים אין על סטלבוי, זה לא עזור בדין. איש המילים. יצאת בפייסבוק נגד עניין האימוץ של זוגות גייז וקיבלת הרבה מאוד פרגון על האומץ. יהיו בשירים שלכם מסרים פוליטיים, חברתיים? זה משהו שאתם מתכננים להכניס לשירים שלכם באיזשהו שלב? זה מתחלק. פוליטיים אני חושב שלא, כי אני באמת חושב שאני ובן מעדיפים את המסרים דווקא לא להוציא בשיר, כי שיר לוקחים אותו קצת ביותר רכות מפוסט, אוקיי? שיש לו כאילו הפגנתיות. אני בן אדם כמו כולם, יש לי דעות כמו כולם, ואנשים מסכימים, אנשים לא מסכימים. אבל כל עוד אתה מעלה נושאים חשובים לדיון, אתה כבר עושה משהו, מבינה? אני חושב שאנחנו מעלים בעיקרון גם דברים, הרבה דברים טובים לחינוך של הנוער, של עכשיו, שאנחנו מנסים לעשות. פוליטים לא נראה לי שאנחנו ניכנס לזה אף פעם. האם החיבור ביניכם הוליד איזשהו השפעות מוזיקליות חדשות? מי השפיע על מה? אני באתי מהפן המזרחי יותר. הוא בא מהפן של... אני באתי מהרב. ואני חושב שסטטיק ובנאל התופעה, כאילו אם מדברים על מוזיקלית, זה בעצם ההתנגשות של שתי עולמות לגמרי שונים, והגל הזה שזה יוצר, זה מה שקרה. ראיינתי את ריטה בשבוע שעבר, ושאלתי אותה, סטטיק ובנאל, תשתפי איתם פעולה, היא אמרה... כן, למה לא? בשמחה. קודם כל, ריטה זמרת אדירה, אז זה כבוד לשתף את הפעולה. רק צריך את המומנטום ואת השיר. אם יש את השיר הנכון, הכל אפשרי. מה אתם עושים בזמן הפנוי שלכם? מה זה זמן פנוי? לא הבנתי את השאלה. מה זה? אני לא מדברת בכלל. איך היום שלכם נראה? קמים בבוקר, הולכים להופיע. צילורים, הופעות. הופעות, מופיעים קצת. לפעמים יש לנו מנוחה, אנחנו מופיעים במקום להופיע. מה אתם מתכננים לעשות בשהות שלכם פה באילת? לישון אני בעיקר. ללכת לישון, לקום בבוקר ולנסוע להופיע. נכון שנסעת לפה ברכב? לגמרי, מחיפה. למה? אני נוסע, אני מפחד מטיסות. אתה נהגת? מה פתאום? אני ישנתי, עם השלים שעות שינה. מרצים, פונים אליכם הרבה ברחוב? כן, ברוך השם. מבקשים סלפי? אני רואה פה רמיזה לסלפי שהולך לקרות. האם הרדאר שלי קלט נכון? קלט את הנושא. אני רואה אותה עם הפלאפון מוכנה. נעשה סלפי? מי נראה כמה שעות